אוקיי חבר'ה, אנחנו צריכים רעיון לסוכות. מישהו? רעיונות? משהו? לי יש רעיון אחד. אתה יכול לשאוב אותי. בפעם המיליון אני לא הולך לשאוב אותך. אני חושב שצריך להשמיד את כל הכוש. פריז! זה לא מכבד, במיוחד בסוכות. אפשר לעשות 24 שעות בסוכה! או שאנחנו יכולים להשמיד את כל בני התמותה. אנחנו לא הולכים להשמיד את כל בני התמותה, ו24 שעות בסוכה לא קורה. אני הולך לשבור לך את הראש, פרוסט. אולי סרטון על 4 המינים? מי יצפה בזה בכלל? אוי, עוד רעיון. מה הרעיון שלך עם פרפקט סל מטיימליין אחר? בוא נאכל, תקשיבו לזה, גלגל גבינה. עם פרפקט סל אני הולך אשכרה לשבור לך את הראש. אני הולך אשכרה לבוא ולשבור לך את הראש. איזה מין רעיון מטומטם זה עם פרפקט? אוי, אתה יודע מה רעיון יותר טוב? אם תשאב אותי כבר! בבקשה, אם אתה תגיד את זה עוד פעם אחת, אני הולך אשכרה להתפוצץ עליך. ואני לא צודק כשאני יכול לעשות את זה. אוי ואבוי לי, מי הביא את המחיה הזה לשולחן? איזה מין